אני רואה את עצמי כבחור ישיבה שתורתו אומנותו. תורתי שלי היא תורת המשפט, תורתי שלי היא תורת השיפוט, ואומנותי שלי היא כתיבה במשפט, ואומנותי שלי היא שיפוט. בכל התקופה הזאת, מה שביקשתי לעשות, הוא להניח תשתית אינטלקטואלית, רעיונית, מדעית, למשפט הישראלי בכלל, באוניברסיטה למשפט הפרטי הישראלי, בתפקידי כיועץ משפטי למשפט הפלילי והפומבי, ובבית המשפט העליון, הכל ביחד, אבל בעיקר מתוך הדגשה על זכויות האדם ועל תואר השלטון. ניסיתי להניח את היסוד למבנה שיבנה במשך השנים ושיבטיח את פיתוחו של המשפט הישראלי, שיבטיח את העמקתם של השורשים הדמוקרטיים שלנו, שיבטיח את החירות של כל פרט ופרט אצלנו, תהא זהותו, מינו, דתו, עדתו, תכונותיו, יהיו כל אלה אשר יהיו, שיבטיחו את הערכים של המדינה שלנו, הן כמדינה שערכיה הם דמוקרטיים, והן כמדינה שערכיה הם יהודיים, ובעיקרו של דבר, איכות ומצוינות בכל אחד מהתחומים האלה, שכן אני מאמין גדול באמירה, כי מציון תצא תורה ודבר אלוהים מירושלים.